אנחנו נמצאים על עץ התמר שבמרכזו גדל הלולב. כדי להגיע אליו אנחנו מפלצים דרך באמצע, קצת גוזמים את הקוצים, אוחזים בו וחותכים. יש לנו במטע מספר זנים. הזן שאנחנו רואים אותו עכשיו זה זן חיאני, או התמר הלך כפי שעמך מכיר את זה. חוץ מזה יש לנו זנים יבשים, התמר היבש, מזנים שונים, חדראוי, חלבי, מג'ול, זהידי. האם העובדה שאתם קוטפים לולבים כל שנה לא פוגמת בגדילתו של העץ? כעיקרון לא, ביצים צעירים מאוד. אנחנו לא מורידים כי מספר הכפות לעץ הוא מאוד נמוך, או קטן יחסית, ואנחנו לא מורידים. ביצים המבוגרים יותר, סך הכל החיתוך של הלולב, זה בערך שליש של כף כשהוא יהיה מבוגר והוא יהיה גדול עד הסוף, כך שהפגיעה בעץ היא יחסית לא משמעותית.